היי. אדוני, אדוני, אדוני. תקשיב, אני בטוח ב-100% שהיה פה הר חשוף. הר הצופים? לא, לא, לא. הר הזיתים אולי? לא, הר של אברהם אבינו עם העקדה, הר של אדם הראשון. הר המוריה? בדיוק, בדיוק. איפה זה? הר המוריה זה פה. פה, מה זה פה? מה זה? זה ירושלים פה בכלל? תשמע, אני ממש חייב ללכת, אני ממש ממהר לחפירות הארכיאולוגיות, ואח שלי לא מפסיק לחפור לי. הר המוריה זה פה. טוב, טוב, בהצלחה עם אח שלך. רק אני ממש ממש אשמח לדעת איפה הדרך. אנחנו עכשיו ליד הכותל. לאן אתה צריך להגיע? דבש תמרים שכמותך. מה זה הכותל? הכותל המערבי. אני אקח אותך למודיעין. לא, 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 לא. זאת המצווה שלי. אוקיי. בוא אחריי. היי, אדון. לאן אתה עובר? הר המוריה. הר המוריה, אתה אופטימי. בוא בוא, תשים את השק על המסוע שם. מסוע? מסוע. תניח את השק, זה רק מכונה שבודקת מה יש בפנים. אני לא מניח את השק, מה פתאום? לא מניח, לא נכנס. אדוני, אתה נכנס או לא? תקשיב, איש אשכולות אתה. אני עובר פה כל יום, כל לילה יותר נכון, ואף פעם לא היה לי את כל הדבר הזה. הכל יהיה בסדר, בוא, תניח את השק על המסוע. מה יש שם בפנים? אתה מסתיר שם משהו? אני מוכן להניח את השק, אבל אתם חותם בסלע. מבינים שום מילה. מבטיחים? מבטיחים. מבטיחים. מה יש לך פה? חיטה. חיטה. חיטה? חיטה. זה הכל? זה הכל? יש פה אוכל לשבוע. את כל האוכל הזה אני נותן לאח שלי. מה כל כך סודי בזה? מה סודי? הוא לא יודע שאני נותן לו חיטה. אח של... אל תדאג, אני לא אגלה לו. מפתח, פלאפון? מה? לא חשוב. אתה יכול להיכנס. יש לך אח. כן, יש לי אח צעיר, שהוא לא נשוי, הוא עובד מאוד קשה. ואתה מביא לו שקי חיטה. נכון. אתה מהגדה על האחים. סליחה? אתה מתגנב לאח שלך בלילה ומביא לו שקי חיטה. איך אתה יודע את זה? מה, אתה עוקב אחרי בלילות? זה סיפור מוכר. מה מוכר? אני לא סיפרתי את זה לאשתי, לא סיפרתי לילדים, מה מוכר? טוב, תראה, אני לא אגלה לאף אחד את הסוד שלך. פה זה הכותל, ומאחוריו הר המוריה. זה הר המוריה? מה זאת אומרת? הר המוריה זה שדה, שדה ענק. בהר המוריה יש סלע. בסלע יעקב אבינו ישן שם, מניח את הראש, חלם חלומות, סולמות, מלאכי אלוהים, עולים ויורדים. רק תראה לי את הכיוון לסלע, את הכיוון, וזהו, אני משחרר אותך. הבן השתייה. איפה שהיה פעם קודש הקודשים. אי אפשר באמת להגיע לשם, אבל אתה יכול להגיע למקום הקרוב ביותר. קרוב זה טוב. בוא אחריי. בוא. אני ואח שלי תמיד בתחרות מתמדת. אנחנו לא מעודדים אחד את השני, לא עוזרים אחד לשני. כל אחד כל הזמן רוצה שלשני יהיה רע. פשוט בלתי נסבל. כן. נשמע מאוד קשה. זה קשה, אבל אני רגיל. להתרגל לדבר כזה? אתם אחים. אחים צריכים לאהוב אחד את השני. לעזור אחד לשני. לא לריב. כלומר, אתה יודע, רבים, אחים רבים, אני ויחיאל לא רבים. אבל שלא יהיה חלילה שנאת חינם. זה כמו שתמיד אומרים לי. שנאת חינם זה מה שהחריב את בית המקדש. בית המקדש? בית מקדש באמת קם? הוא קם פעמיים. פעמיים הוא קם בית מקדש. אתה יודע כמה אנחנו חלמנו, התפללנו, דמיינו את בית המקדש? אני עכשיו רץ ליחיאל, ואני מספר לו שיש בית מקדש. אבל בית המקדש חרב. חרב? אתה הקמת את בית המקדש פעמיים,
ואז אתה החרבת את בית המקדש פעמיים? טוב, זה לא היה בדיוק אני, זה היה יותר אנחנו, עם ישראל. זה היה לפני 2000 שנה. שניהם נחרבו בתשעה באב. אבל למה? למה בית מקדש נחרב? חכמינו אומרים שמה שגרם לחורבן היה שנאת חינם. טוב, זה לא שטיטוס ונבוכדנצר לא באו והחריבו את בית המקדש. אבל מה שהסתיר את הברכה מעם ישראל, זה היה שנאת חינם. תראה, אני לא יודע אם תבין או לא, אבל הסיפור שלכם, הוא השפיע המון על כל הדורות. כשאני ואח שלי רבים, אבא שלי אומר לי, תראה איך סיפור של זוג אחים יכול לשנות עולם שלם. אם אנחנו לא נעזור אחד לשני, מי יעזור? אתה יודע שכל לילה אני הולך אליו, אני מביא לו שק. אהבת חינם. אהבת חינם. מה מדהים? שבבוקר אני סופר ויש אותה כמות של שקים. מה אתה מחייך, מה? לא יודע אם מותר לי לגלות. לגלות מה? יש לך אח טוב. מה אני אגיד לך? תודה. תודה שראית אותי, עזרת לי, אני הייתי אבוד לגמרי, לא הייתי את הדרך. אתה הגעת. תודה רבה. תודה על זה שאתה לימדת את כל עם ישראל, איך שני אחים יכולים לשנות עולם שלם. רחמים. אח שלי. יחיאל? מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? מה אתה עושה פה?